Aplikația Gbound, aplikația Boundary Generator, aplikație și bnuia la hanat poligonim zgurim, mi poligonim, că în polilaniu zgurim, bătoh AutoCAD, oba cola tehnote verticale, AutoCAD Map, Civil 3D, vă chidome. Mașa, nu roim băsertut azi, nu roim cavim budidim, תכנה מתייחסת לאובייקטים שהם ליין, שהם פולי ליין, שהם קשת, שהם עיגול, שקווים שנמצאים ב-Z שונה, זאת אומרת שלא נפגשים, קווים שלא נפגשים, קווים שבולטים החוצה. המטרה שלנו לעשות פאזל, לעשות פולי ליינים סגורים. להפעיל תכנה אפשר דרך תפריט תובנה G-Bound, או דרך אייקון G-Bound, או פקודה G-Bound, או פקודה GB2. בצורה כזו או אחרת אנחנו מגיעים למסך של Gbound, זה מסך הראשי והיחיד שיש באפליקציות. מה שאנחנו רואים בשרטוט הזה זה א', כמה בעיות. א', קו שבולט החוצה, בית קו שלא מגיע עד הקצה, בואו נראה מה המרחק שלו, מרחק מהנקודה קצה של הקו עד הגבול 0.008. אותו סוג של בעיה, פשוט מרחק יותר גדול, אם אנחנו בודקים אותו, מרחק מקצה עד הגבול 0.056. מטרה שלנו לעשות פאזל כפי שהגדרתי מהאפליקציות. בואו נפעיל Gbound, אז אני רושם Gbound או GB2, או פשוט אני בוחר אייקון, סליחה, Gbound. קודם כל הטולרנס הראשי, טולרנס שמגדיר המרחק המינימלי, זאת אומרת, מרחק המקסימלי עד המפגש הדמיוני. זאת אומרת, אם הקווים, אם המרחק פה כרגע 0.01, זה עד המרחק עד המפגש הדמיוני. מרחק שיש פה 0.008, שזה פחות מטולרנס, אז תכנה אמורה לסגור לי אותו באופן אוטומטי. פה יותר, אז אני צריך להגדיר, תכנה לא סוגרת, ואז מגדירה לי שיש לי פה הבעיה. עוד פעם, זה מרחק עד מפגש הדמיוני, זה לא מרחק מקצה עד קצה, עד המפגש הדמיוני. פרוקסימטי טולרנס זה באמת עד מקצה עד קצה. במקרה של extension tolerance, תכנה ממשיכה קווים, היא לא מזיזה כיוון, משנה כיוון, במקרה הזה טיפה משנה כיוון. אבל זה הרבה יותר חשוב והרבה יותר שימושי. מינימום דנג'ל, מבחינת ה-G-Bound כל קו שלו מגיע עד הקצה זה זנב או דנג'ל. מבחינת G-Bound אין הבדל בין קו הזה וקו הזה, שניהם לא מגיעים עד הקצה, מבחינת הטולרנס. Convert arc to line, אני יכול להפוך קשתות לפוליליינים, במקרה הזה יש לנו פרמטר נוסף, מרחק מאמצע של קשת עד אמצע של מיתר. כמה שיותר קטן מרחק, כמה שיותר כמויות, זאת אומרת כמה שיותר כמויות של הקווים אנחנו מקבלים בשביל להגדיר קשת, וכמה שזה יהיה מדויק ראה בהדפסה. בדרך כלל לא משתמשים את זה, אבל יש אופציה גם קיימת. Erase original element, למחוק או לא למחוק אלמנטים מקורים, זה מאוד חשוב. אם אנחנו מבטלים אופציה הזאת ומתחילים Gbound, Gbound ו-Gbound, אז אנחנו מקבלים פוליגון על פוליגון על פוליגון על פוליגון. אם אני מגדיר לו Erase original element, הוא קודם כל בונה הקווים, הפוליגונים החדשים, ואחר כך הוא מוחק הקווים שאנחנו לקחנו מהם מידע. Erase original element. באיזה שכבה לבנות פוליגונים החדשים? אני יכול להחליט באיזה שכבה אני רוצה לבנות פוליגון החדש. Okay. מבחינת ה-Gbound הוא בונה שני פוליליינים במקרה הזה, זאת אומרת אם יש לי 5 קווים אני מקבל 2 פוליליינים. באיזה שכבה לבנות פוליגון היקפי של
של כמה פוליגונים, שמעכב כמה פוליגונים. אם נניח, למשל, היה אצלי פוליגון, היה פוליגון בודד מההתחלה, זאת אומרת, ארבע קווים, אז אני מקבל פוליגון היקפי הרגיל, כמו שהפוליגון, אין הבדל בין אינטרנל ואקסטרנל באונדרי. זה בתנאי שיש לי רק פוליגון אחד. כי התכנה מחפשת צדדים שאין בהם השכנים. Separated boundaries, אני יכול לבנות במקום פוליליינים סגורים, הקווים הבודדים, הבדל שהוא מחלק בכל צומת וצומת, קו לכמה. זאת אומרת, אם היו לי חמישה קווים, אז אני מחלק, הוא מחלק אותו לשבעה. זאת אומרת, הוא עושה פה צומת. וכמובן, כל הדבר הזה, אם היו לי כמה קווים באותו מקום, הוא משאיר רק אחד. כרגע אני רוצה לקחת internal boundary. באיזה שכבה אני רוצה לבנות נקודות קצה של זנבות, כן? אז אני יכול או לבחור דרך אף, אני גם יכול לבנות שכבה חדשה, אני יכול לשנות צבע של השכבה הקיימת, נניח אני רוצה שזה יהיה בצבע שחור, אוקיי? באיזה שכבה נבנות, הוא בונה, במקרה הזה הוא בונה אובייקט פוינט בשכבה breakpoints, gbound breakpoints. באיזה שכבה לבנות נקודות, לבנות זנבות. עוד פעם, אז אני יכול לקחת, להחליט או בשכבה כזו או אחרת, או לקחת צבע, בוא ניקח נניח, לא צבע כחול, משהו כזה. אוקיי. זה error point, זה הגדרות, זה הגדרות פנימיות של העותקת נקודות, אם יש טעויות בתוך ה-G-bound, סליחה, לא העותקת G-bound כמובן, אבל זה, אין בזה משמעות לשימוש יומיומי. Apply cancel, זה לבצע ו-cancel, set to default, זה מאוד חשוב. G-bound זוכר הגדרות שאני השתמשתי בפעולות הקודמות, אז כל פעם שאני נכנס, אני מאוד ממליץ קודם כל ללחוץ ל-set to default, ואחר כך להגדיר, זאת אומרת, לפחות בהתחלת העבודה עם G-bound, אחר כך להגדיר הפרמטרים הנוספים, כרגע אני אומר לו, אוקיי, זה אני כבר הגדרתי, עשיתי set to default, apply. אני בוחר עכשיו כל האובייקטים שלי, ובמקום קווים בודדים, כפי שהגדרתי, אני מקבל פוליליינים, פוליליינים סגורים. אתם רואים? קווים נפרדים. מה עם הבעיות שלנו? בעיה ראשונה, Ctrl Z, Ctrl. בעיה ראשונה, זנף חתוך בשכבה הנפרדת, אז אני יכול למחוק אותו, צירת דלית. בעיה מספר 2, בעיה מספר 2, אין לי אותה כי הוא סוגר אותה, זה היה פה. בעיה מספר 3, הוא לא הצליח לסגור, אז אני קיבלתי נקודה וקו קצה, בואו נראה איפה זה נמצא. כי אנחנו רואים את הקו הזה. כמובן זה המבטים של אותו סרטוט שחת, למר את זה. אז אוקיי, יש לנו קווים בודדים. זאת אומרת, זה קו בנפרד. מה שאני עכשיו יכול לבצע, אני נכנס ל-G-bound, GB 2, או G-bound. Set to default, כפי שהגדרתי. Set to default לא משפיע על הצבעים של שכבות. עם שכבות הקיימות, אז הוא לא משנה אותם. ואני מגדיל tolerance. נניח במקום 0.01, אני אומר לו 0.1. Apply. ואני בוחר כמה פוליגונים. בגלל שמוגדר אצלי Erase Original Element, אז תכנה מוחק את הפוליגונים הקיימים, ובונה הפוליגונים החדשים. Okay. קו, קו וקו. תכנה מתייחסת. אז טכנולוגיה, כפי שהגדרתי, להתחיל מטולרנס כמה שיותר נמוך, אחר כך לעלות טולרנס, לראות קודם כל כל הבעיות, ואחר כך לעלות טולרנס. תכנה מתייחסת לאובייקטים שהם line, שהם polyline, שהם קשת, שהם עיגול, ושהם נמצאים ב-Z שונה, בואו ניקח את הקו הזה ונשנה נניח Z שלו,
אני מחליש שזה יהיה 1, 2, 3, 4, למשל. קיבלנו ה-Z שונה. זאת אומרת, אין אינטרסקשן בין כף הזה וכף הזה. תכנה לא מתייחסת לאובייקט ספליין. מפעילים G-Bound, בוא נפעיל אותו דרך אייקון. התנהגות, התנועה התנהגות. Set to default, כפי שהגדרתי. Apply. אני בונה פוליגונים החדשים. אם אני רוצה לבנות פוליגון היקפי, GB2 או G-Bound, אני מנטרל אופציה Razor Region Element, אני רוצה להשאיר פוליגונים הקיימים, בונה External Boundary, ואומר לו Apply. קיבלנו פוליגון היקפי. זה מה שהיה, זה פוליגון היקפי, זה מה שהיה קודם עיגול, זה מה שהיה קודם קשת, וזה מה שהיה קודם ב-Z שונה, עכשיו כולם ב-Z 0. בוא נראה מה זה separated boundary. אני בונה עכשיו rectangle למשל. line. line. אני מפעיל עכשיו g-bound. כפי שהגדרתי, set to default. אחר כך אני אומר, אני לא רוצה לבנות זנבות ונקודות קצה של זנבות, פשוט רק להשאיר קווים הבודדים. apply. בוחרים. ומקבלים. סליחה, זה טעות שלי, כי אני לא הגדרתי שאני רוצה קווים הבודדים. GB2. זה לא נורא. Separated boundary. מוגדר אצלי Erase the Region Element, אז הוא מוחק הפוליגונים הקיימים. Separated boundary. Apply. ואנחנו מקבלים קווים בודדים. כל אחד מהם קו בודד. מה שחשוב, זאת אומרת, בכל intersection הוא מצא נקודת intersection ו... בנה קו בנפרד. מה שאנחנו ראינו, אפליקציה G-Bound, אפליקציה לסגירת הפוליגונים.